אלג'י נמוך, אלג'י נמוך, אלג'י נמוך. מוך, יד, גבוה. יפה, שלושים. תיזהר מהפאול. 120 שניות. עוד פוקוס. מוכן. 110 שניות. יש פרופסור, פשוט תמשיכו ב-L3. 90 שניות. יש לנו עוד עדיין על A3. A3 אחד אחרון. תכוון. אתה לא על זה עוד אחד. תעבור ל-L2. 60 שניות, L2. ממשיכה לנקד. כמעט אין כל יותר על הריף הכחול. ועוד. קרלי. לא, 26 שניות. L2. אנחנו רואים, לתחתית הכחולה. ממשיכה לנקד. בזמן שהברית האדומים. עוד אחד לטיפוס. 30 נקודות לתחתית הכחולה. 83 נקודות. לתחתית האדומה. אלוף. טיפוס. עוד טיפוס. לך. 30 שניות. אם אתה רוצה... שחרר את זה. 25 שניות אחרונות. גם אימפריום, ריבליץ, באוויר, עדרים, באוויר, צ'אק, ממשיכים לנגד. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1